יש לא מעטים שטוענים, כפי שאמרנו כבר קודם, שההתנתקות היא הנקודה בזמן שהפכה להיות הסובב והמסובב והסיבה שהכל בגלל ההתנתקות בעצם. נכון, תשמע, וכדי לבחון את העניין הזה צריך לחזור 4 שנים לאחור, אל הדיונים הדרמטיים, באמת אולי היום הכי דרמטי בעשור האחרון בכנסת, שבו אושרה תוכנית ההתנתקות. עכשיו, התומכים והמתנגדים לתוכנית הזאת נחלקו לכל מיני. היו תומכים אידיאולוגיים, למשל, שאמרו, הכיבוש משחית, מוסרית. היו כאלה שאמרו, הבעיה דמוגרפית. היו כאלה שאמרו, ארץ ישראל השלמה, אסור לסגת. הייתה קבוצה מאוד משמעותית של חברי כנסת, שנימקה את התמיכה שלה בהתנתקות בסוגיות ביטחון. דהיינו, שכאשר נצא משם, מצב הביטחון יהיה אחר. ואני רוצה להראות לך לקט קצר מאותם דיונים דרמטיים לפני 4 שנים, לקט של כמה תומכי התנתקות, כולל אחד שישב פה לפני 20 דקות. בוא תראה. יש טענה שיהיה איום ובריחה, איום על יישובים בנגב. אני עוד לא שמעתי טענה מגוחכת כזאת. ההתנתקות טובה לביטחון. הנה נעמו כאן אנשי הימין ודיברו על הקסאמים שיעופו מכאן ולשם. אני אומר לכם, מי שרוצה היום לחוס לא רק על שדרות אלא גם על אשקלון, על שתיהן, צריך להבין אם לא נצא מרצועת עזה בתוך 2, 3, אולי שנה, הטווח יגיע לאשקלון. אני רוצה להאמין שכתוצאה מהפינוי והיציאה מעזה, הזרם הפלסטיני המתון יתחזק, הטרור יפחת. אני משוכנע כי המהלך הכרחי ונכון. יש בו כדי להעניק יותר ביטחון לאזרחי ישראל ולהפחית את העומס המוטל על כוחות הביטחון. יש בו כדי לחלץ את המצב מקיפאונו ולפתוח פתח למציאות אחרת שתאפשר בבוא היום משא ומתן לדו-קיום. אדוני היושב-ראש, לפני שהגעתי היום לכנסת הבאתי את בני לתל השומר, הוא קיבל צו גיוס. אני צריך להודות לאריאל שרון מעל הבמה הזו על זה שהוא נותן לי ולרעייתי תקווה שהבן שלי לכשיתגייס לא יצטרך לשרת את עם ישראל ברצועת עזה. אגב, הבן של חבר הכנסת פינס משרת היום בצבא, שנמצא בעזה כרגע. היו גם אנשים שהזהירו, גם אלי ישי אמר, יפלו קסאמים בנתיבות, נפל. אפרים סנה שתמך בהתנתקות אמר, אל תצפו אחרת, יהיו קסאמים באשקלון ובאשדוד, וגם עוזי לנדאו ואיוב קרא וכן הלאה. אבל יש מי שמנסה להפיק רווח מהקשר הזה בין ההתנתקות לבין הטרור והקסאמים, וזה בנימין נתניהו וחבריו בליכוד שאומרים, אנחנו כל הזמן הזהרנו וזעקנו והתנגדנו להתנתקות. אז כדי להזכיר נשכחות, נכנסנו לארכיון ומצאנו כיצד הצביעו נתניהו וחבריו על תוכנית ההתנתקות. בוא תראה. ובזה איתם הסיפור הזה ובא לציון גואל. אני מקשיב. לא, אין לי טעות, אבל אני חושב שאתה תפסיד יחד עם ראש הממשלה. ואז לא תהיינה בחירות, תוכלו להמשיך. אני חושב שהתוכנית הזו, בסייגים האלה, ראויה לאמון. היא תוכנית לא קלה, אבל היא עשויה בהסתברות די גבוהה לשפר את מצבנו הגאו-אסטרטגי. סילבן שלום, בעד. ישראל כץ, בעד. לימור לבנת, בעד. בנימין נתניהו, בעד. חברי הכנסת! שום דבר לא מבלבל את הזיכרון שלך. והארכיון הארור הזה שוב מתנגד, מקשה על הח"כים. תודה רבה לך, עמית. אני חושב שצריך לעשות איתם קצת צדק. ההתנתקות הייתה כשבעזה שלט שלטון אחר ולא החמאס. נו, אבל זאת הייתה הציפייה, שזה ישנה את המצב. היה עוד דבר אחד. הציפייה הייתה שזה ישנה את המצב, וזה שינה את המצב שהסכמנו גם לבחירות, והבחירות הביאו את החמאס. וצריך לזכור עוד דבר אחד, שבאותה אמירה אמר מי שאמר שאם יירה טיל אחד מעזה נגיב בחומרה. לא עשינו את זה. וחלק מהמחיר שאנחנו משלמים היום נובע מזה שלא קיימנו הבטחות.